פודקאסט. חצי מהאנשים אומרים שזה הדבר הגדול הבא, וחצי בכלל לא יודעים מה זה. אז מה זה פודקאסט? רדיו באינטרנט. יחם הגיוני, רדיו באינטרנט? כן, מאוד הגיוני. היום כל אחד יכול לייצר לו תוכנית באינטרנט ולדבר על מה שהוא רוצה, עם מי שהוא רוצה, כמה זמן שהוא רוצה, פשוט תוכן מעניין. היום פודקאסט זה הדבר הבא לכל קהילה. כל קהילה בנושא ספציפי, אם זה ספורט, אם זה עסקים, אם זה שיווק, אם זה משפחה, אפשר למצוא את הנושא שמעניין אותנו ולהיכנס פנימה. Podcast.